בסופו של דבר אנחנו זוג כמו כל זוג אחר. באמת אותו דבר. זה גבר ואישה שפשוט מתאהבים ביחד, ובמקרה הוא מישהו. במקרה או שלא במקרה, האהבה של דניאלה פיק וקוונטין טרנטינו מתמסדת. בסוף השבוע הבמאי זוכה האוסקר הציע לזמרת מישראל נישואים. כל בן אדם רוצה משפחה והכל. וילד משותף. ילד? למה תמיד שואלים את זה בבודד? כשיגיע הרגע אנחנו נרצה, אנחנו יודעים איך לעשות את זה. הם הכירו לפני 8 שנים כשהוא הגיע לארץ לקדם את הסרט שלו ממזרים חסרי כבוד. אחרי רומן קצר הם נפרדו, אבל אז חזרו, והוא גם בא לבקר אותה בפסטיבל הקולנוע של ירושלים בדיוק לפני שנה, לשמחת המארגנים והשרה. זוכרים את הערב ההוא? רגע, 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 יואו, פרח לשם שלו, רגע, שנייה. בשנה האחרונה היא וטרנטינו גרים יחד בלוס אנג'לס, ההורים כבר קיבלו צילומים של הטבעת שדניאלה קיבלה בעיצוב של בית התכשיטים קרטיה. האבא של הקלה, אגב, עדיין לא פגש את החתן. אתה יודע, אצלנו הפולנים, אם אין טבעת. אם אין תכלס, לא פוגשים תאורים. הבוקר צביקה פיק, שנשמע לגמרי מרוצה, מספר לנו על הצעת הניסויים. דניאלה צלצלה וסיפרה לי, אמרתי לה, מזל טוב. מה היא סיפרה? שמחים מאוד שהוא הציע לה ושהסכימה ושהם מאורסים. היית מופתע מההצעה? לא, הם מדברים על זה כל הזמן, אז זה לא בהפתעה. הם זוג יפה, שמסתדר יפה, וזה נראה לי טבעי שהוא ירצה בחורה כזאת ברצינות. טרנטינו בן 54, דניאלה צעירה ממנו ב-21 שנים, אבל מה זה לעומת אבא צביקה ושירה שלו, ש-35 שנים מפרידות ביניהם? יש לך איזה שהם המלצות למערכת יחסים תוך פער גילים כזה גדול? כן, להתעלם מהפער. חוץ מאיתנו הישראלים, אף אחד לא מתייחס לזה בכלל. אני קראתי איזה 100 כתבות על האירוסין שלהם בכל העולם בלילה האחרון, ולא ראיתי באף מקום שמישהו מתייחס לזה שיותר גדול ממנה. אני יכול להגיד לך גם החיים האישיים שלי. בעקבות הפרסום הראשון בסוף השבוע בארץ, הכותרות בכל אתרי הבידור בעולם מספרות על הצעת הניסויים של הבמאי והזמרת מישראל, אבל את אבא פיק מטריד משהו אחד קטן. מה תגיד לו הדבר הראשון שתראה אותו? אני אגיד לו, ברוך הבא למשפחתנו. עכשיו היא תהיה דניאלה טרנטינו. כן, חבל, נכון? לא. היא בטח שמור את השם פי כל הזמן. Let's be together, loving you wherever.